אז מה קורה חבר'ה? אנחנו בעוד סרטון חדש ליוטיוב. כמה זמן שלא נפגשנו. טוב, אולי זה היה לפני כמה ימים. טוב, אז רציתי להגיד לכם שעוד חודש היום הולדת שלי, אז תכתבו בתגובות מזל טוב, תנו לייק סאב. בואו ננסה להגיע היום טוב, זה לא מטרה כזאת גדולה, זה פחות מ100. אני אומר, זה ממש קל. 50 לייקים, זאת המטרה. וגם רציתי להגיד לכם שעוד חודש יום הולדת לי, אז תכתבו מזל טוב בתגובות, מזל טוב ומרי. בעוד חודש אני עושה פתיחת פתיחת קלף של חפיסות קלפי כדורגל. מי שלא אוהב עדיין תיתן בלייק, שאם לא רואה, אז אני פותח מלא כל מה שישאר לי, וגם אני מתקן שיהיה עוד 3 חודשים סרטון, גם עוד חודש. טוב, אז תשארו אותי ויאללה ביי. אולי אני אעלה סרטון עוד מעט, אז יאללה ביי.